טוב, אז שלום לכולם, וכאן העולם שלי, אבל במקום העולם שלי, בואו עכשיו נקרא לזה העולם של ניני. פרק 1, עונה 1. נכון, נראה לי היה, אני לא כל כך זוכרת. אז עכשיו אנחנו נשחק. עדיין לא המשכת לעצב, אבל הסדרה היום תהיה רק באזור הזה, ובעוד חצי מקומות. טוב, דקה. וחברים, אני פתחתי עמוד טיק טוק של טוקה בוקה, ששם יעלו כל שבוע פרק חדש של העולם של עומרי, כי העולם של עומרי הולך להמשיך עם עומרי, שזה היה אבא. טוב, בואו נציג לכם את המשפחה החדשה. עכשיו, אנחנו ממשיכים. זאת ניני, זאת לי, וזה עומרי. טוב, כמובן, פרק מלחמה. העולם של ניני, פרק מלחמה. אז בואו נתחיל. חמודים, סליחה, בעלי, עומרי, אתה יכול בבקשה לבוא רגע? כן, בטח. טוב, אז אני אעשה שוטף כלים. מה זה? אזעקה, רוצו למקלטים, רוצו. הנה המקלט. טוב, עכשיו אנחנו... אוי, לא. דלוק, הברז דלוק, אוי. מה נעשה? איף? יש לי רעיון. כן, גם לי. ניני, יש לך מה לעשות? לא, אמא. טוב, חמודה שלי. הכל בסדר, אל תפקרי חמודה. אמא, את בטוחה? כן, מתוקה שלי. כן, בטח חמודה. אני אוהבת אותך. טוב, אז בואו נלך. כוכבית, נגמרה אזעקה, כוכבית. וואו, בואו נקיש ונאכל. טוב, יאללה, תשבו חמודים. יאללה, שבו. בואו נשב. רגע, בואו נשב. כן, תן לי. ימי, זה טעים. בהצלחה. וואו. העולם של עומרי, פרק 1. מסודר הפרק שלנו. תראו. איזה יופי. איזה יופי. בואו לדעתי נלך למסעדה או למקום אחר. בואו נלך אולי לקנות דברים. אוקיי, מה? טוב, ממי, יאללה. בואו נעלה לרכב. טוב חברים, אז היום הפרק נגמר. תודה שאתם צפיתם, וזהו. מחר יעלה הפרק השני של העולם של ניני החדש. עונה שנייה. ביי יוש.